ערב טוב לכל צופי ערוץ הספורט, ברוכים הבאים לליגה הלאומית ולמחזור ה-14. ערב אנחנו נוחתים באצטדיון העירוני באקו, כאשר איחוד בני שפרה מארחת את הפועל ניר רמת השרון במסגרת המחזור ה-14 בליגה הלאומית. עם הניסיון הזה למצוא את רייכרט, מוצא את אוניקאצ'י. בואו נראה אותו, מלך השערים של רמת השרון העונה, פטר אוניקאצ'י עדיין עם הכדור, עדיין אוניקאצ'י! הכדור הזה בסופו של דבר מסתיים רק בקרן, אבל יופי של פריצה מהחלוץ הניגרי הזה. הנה אנס דבור. הנה קרם, עם הכדור עכשיו, זה יכול להיות מסוכן, ישמעאל ריאן בתוך הרחבה, ריאן, מעל השער. איזו הזדמנות, איזו הזדמנות לישמעאל ריאן ושפרם. אוניקאצ'י, כדור טוב עכשיו לתוך הרחבה, זה מסוכן. הנה הניסיון של רייכרט. רמת השרון אחת, שפרם אפס. בן רייכרט, עם השער הראשון במשחק. שער שלישי העונה עבור הקשר הוותיק הזה בין ה-29. מגיע מצוין מאחור ובנגיעה אלגנטית שם את הכדור בפינה של יזן הוואד. בוא נראה את מעתוק לאסקיאס. עובר טוב אסקיאס, קבל את הדאבל פס בחזרה. הנה קולה, קולה יחפש את רגל שמאל, קולה, אופי של זינוק שמה של יזן הוואד, לוקח את הכדור. רייכרט, ארבעה מול ארבעה, אסקיאס עוזר את הכדור, מקבל אותו עכשיו על סף הרחבה. בוא נראה את נטי אסקיאס, אסקיאס הולך על בעיטה, אסקיאס, איזה גולסו, איזה גולסו של נטי אסקיאס. רמת השרון 2, בני שפרם 0. שער בכורה עונה, והיה שווה להמתין עד למחזור ה-14 בשביל לראות את השער הזה של נטי אסקיאס. עיבוד הכדור של ישמעאל ריאן, רייכרט עכשיו פעם נוספת, עם הכדור לבו של קולה, קולה בתוך הרחבה, קולה עם השלישי! רמת השרון 3, שפרעם 0, שפרעם פשוט מתפרקת עם פתיחת המחצית השנייה. שער שני העונה לקולה אמבומבו. בינתיים הניסיון זה יהיה הרביעי, כן, בוודאי. 4-0 של רמת השרון. גם בן הדדי מתכבד בשער הבכורה שלו במדי רמת השרון. רמת השרון 4. אוניקאצ'י, גורי. הנה הניסיון, זה צריך להיות פנדל, מה אומר השופט? כדור עונשין מ-11 מטרים, לזכותה של רמת השרון. ההכשלה שמה על מליקה. ההכשלה של אופק פישלר. אוסטווינד, אוסטווינד, בקלילות, שם את הכדור בפינה. רמת השרון 5, שפרעם 0. זו כבר השפלה מארץ ההשפלות. הנה, הנה שריקת הסיום. רמת השרון מביסה 5-0 את איחוד בני שפרעם. מנחילה לה השפלה מהסרטים עבור העולה החדשה מליגה א' לליגה הלאומית. ירון אוכלבוים ושחקניו שווים לנצח לאחר 6 מחזורים רצופים.